מכתב רש עין ח' ברוך השם יום חמישי צו תו קוף צדיק ת' רב שלום לאהובי בני חביבי הרבני מורינו הרב רב יצחוק שיחיה עם כל יוצא חלציו היקרים. מכתבך קיבלתי עם האיגרת מרבי אפרים נרו יאיר והיה לי לנחת גדול. עוד איגרת קיבלתי, כעת אין לחדש דבר. אך לאשר ידעתי עוצם תשוקתך לשמוע דברי אמת, אמרתי להודיעך מעט משיחתנו בשבת קודש העבר, מגודל מעלת הדיבור והשיחה לפניו התברך. והזכרתי מה שראיתי במדרש פרק ב' שמביא שם פסוק, הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו עוד. והיית שם, איזה ילד שעשועים? זה שתי דעות במדרש. דעה אחת אומרת כבן 2 או 3 שנים, אחד אמר כבן 4 או 5 שנים. ופרשו שם המפרשים שאחד אמר כבן 2-3 שנים, שאף אבי שתינוק הזה אינו יכול לדבר כים ברמז, הוא מדבר חצי דיבור, אף על פי כן אביו משעשע בו בדיבוריו וממלא חפצו. ואחד אמר כבן 4 ו-5 שנים, שאז דיבורו שלם, הוא מבקש מאבי בפה מלא, תן לי חפץ פלוני או חפץ פלוני, ואביו ממלא בקשתו. ואף על פי שאין מבואר שם בפירוש כל כך, ביארתי העניין יותר. רבי נתן אומר, המדרש אומר, הבן יכיר לי אפרים, זה כינוי לעם ישראל. אנחנו נקראים אפרים, על שם האפר של עקדת יצחק. עם ילד שעשועים, עם ישראל משלים לילד שעשועים, כי מדי דברי בו, זכור הזכרנו עוד. אז המדרש אומר, שתי דעות, איזה ילד מדובר. האם מדובר בך יהיה תינוק בגיל 2-3, שהוא עדיין תודה, שהוא עדיין לא יודע לדבר. או שמדברים בילד בן 4-5, שהוא כבר יודע לדבר. מה החילוק ביניהם? ילד ב-2-3 לא יודע עדיין לבטות את הרצון שלו מספיק. אבל כמו תינוק שמתחיל לדבר, אמא שלו מבינה מה הוא רוצה. הוא מדבר בחצי לשון עילגת. הוא לא יודע בדיוק להוציא את כל האותיות מהפה, הוא לא יודע לעיית נכון, הוא לא יודע לנקד נכון. אבל ההורים שלו מבינים מה הוא רוצה. והוא רק מצייץ להם, או אי הוא, והם מבינים מה הוא אומר, הם מביאים לו את מה שהוא רוצה. הדעה השנייה במדרש אומרת, שזה כבן 4-5, שמבקש מאבא שלו את הצעצוע הזה, או את הצעצוע ההוא, ואבא שלו שומע את דבריו המבוררים, ומביא לו את רצונו. אומר רבי נתן, ואף על פי שאין מבואר שם בפירוש כל כך, בארתי העניין יותר. כי אני בעוני הוצאתי מזה התעוררות הרבה לענייננו, למה שהזהירנו, זכרונו לברכה, לפרש שיחתו לפניו יתברך בכל יום. רבינו ציווה אותנו בכל יום לדבר, לשוחח עם השם יתברך, לשפוך את הלב שלנו לפני השם יתברך, לבטות את הרצונות שלנו, לבקש את המשאלות שלנו מהשם יתברך. אומר רבי נתן, אז אני הבנתי מהמדרש הזה, התעוררות וחיזוק גדול לציווי של רבינו בדיבור עם השם יתברך. כי תהילה לאל, הבנתי ממדרש זה התחזקות והתעוררות עצום לזה. כי מובן ומבואר מזה שאפילו כשאדם אינו יכול לדבר כלל לפניו יתברך ולפרש שיחתו היטב, אף על פי כן יקר בעיניו יתברך, אפילו אם מדבר ברמז ובחצי דיבור, כמו תינוק בן 2-3 שנים. ולפעמים עוזר השם יתברך ומדבר דיבורים שלמים כתינוק בן 4 או 5 שנים. כן, אומר רבי נתן, זה המציאות שלנו. אנחנו הרבה פעמים כשאנחנו יש לנו התבודדות, אז אדם אומר, אני לא יודע לבטא בדיוק מה שאני רוצה, אני לא יודע מה, איך אני עושה את זה, מה אני אומר לקדוש ברוך הוא, מה אני לא מצליח לבטא, אני יש לי הרבה רצונות, כל אחד יש לו בלב הרבה
רצון להתעורר, להתחזק, להיות קרוב להשם יתברך, להתגבר על התאוות, לשבר את המידות הרעות, לבטל את המידות הרעות. אבל אתה מגיע להתבודדות, אתה מגיע להתבודדות, אתה לא מצליח להוציא את זה, את המחשבות, אתה לא מצליח להוריד אותם לדיבורים, לתרגם אותם לדיבורים, לדבר את זה להשם יתברך. כשאתה ברצונות שלך, אתה במהלך היום, אתה באמת רוצה הרבה מאוד לדבר עם השם יתברך. אבל אתה לא יודע איך לבטא את זה לקדוש ברוך הוא, איך אני אומר את זה. כשאתה מגיע לשדה, אז אתה פתאום יוצא תוך שתיים וחצי דקות, אתה כבר די תמצד את כלל הרצונות שלך. וגם מה שאתה מתמצד, זה לא בדיוק, לא הצלחת לתמצד, אתה גיבבת מילה מפה. על שתיהם ביחד, צריכים גם חרטה, וידוי על העבר וגם בקשה, מה שאתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך. זה הולך ביחד, כן? זה ביחד הולך. גם מבקשים תשובה, אבל גם עיקר ההתבודדות זה להתקדם הלאה, לא להתמקד בעבר. עיקר ההתבודדות אמורה להיות בעתיד, לא בעבר. מה שהיה, היה, עושים וידוי, חרטה, תשובה, בסדר, זה גומרים די מהר. עיקר הבקשה זה, אחרי שאני יודע את הבעיות שלי, לצעוק על העתיד. קדוש ברוך הוא, אני פגמתי בזה, אני נפלתי בזה, יש לי חסרונות כאלו וכאלו, תעזור לי לצאת, תעזור לי להיות עבד השם, תעזור לי לעבוד אותך, לא להיכשל בזה יותר. אז עיקר הצעקה זה על העתיד, שאני אזכה לצאת. האדם יודע, הוא לא מצליח להוציא את זה. אומר רבי נתן, זה מה שהמדרש אומר, הבן יקיר לי אפרים, עם ילד שעשועים, כי מדי ידברי בו, זכור הזכרנו עוד, אפילו אם הוא מדבר, כמו ילד בגיל שנתיים שאומר חצאי משפטים, זה מאוד מאוד יקר בעיני השם יתברך הדיבורים האלו. השם יתברך מחכה כמו אבא שמשתעשע עם ילד שעשועים. אבא משתעשע לשמוע את הילד שלו, מעוות את המילה, כן? כמו ילד, יש ילדים שיש להם טעויות, אז ההורים צוחקים, נהנים לשמוע איך הילד אומר את המשפט בצורה מוטעת. זה דווקא משמח אותם לשמוע איך הוא אומר את זה לא נכון, את המילה. וממלאים את רצונותיו, אומר רבי נתן, זה מה שהמדרש מורה לך. תדע לך, אתה ילד יקר בעיני השם יתברך. גם אם אתה רק תצפצף קצת, תגיד את המילים שלך בהקמימות, לא תצליח להוציא אותם ביושר מכוון, תגיד אותם בערך, ברמז, זה עושה שעשועים גדולים. לפני השם יתברך, והשם יתברך מבין בדיוק מה אתה רוצה, כמו ההורים שמבינים מה הילד בגיל שנתיים רוצה, הקדוש ברוך הוא מבין מה אתה מתכוון לבקש, הוא נהנה לשמוע אותך מצייץ. לפעמים הקדוש ברוך הוא עוזר, אתה גם מקבל דיבורים שלמים, דיבורים ברורים, כמו ילד בן 4 ו-5. אבל למה בן 4 ו-5? כי המדרש רוצה להגיד לך, תדע לך תמיד הקדוש ברוך הוא משתעשע בך, אתה ילד שעשועים. יהודי הוא ילד שעשועיו של השם יתברך. כמו הורש משתעשע בילד שלו ורוצה למלות רצונותיו, ככה השם יתברך משתעשע בנו, רוצה למלות את הרצונות שלנו, רוצה לעזור לנו, מקבל את הדיבור שלנו. וכך ישראל יקרים בעיניו כשמדברים ומסיחים. כן, גם תפילה שאנחנו מתפללים ואנחנו לא מקבלים, אנחנו מתפללים, זה כמו שאנחנו טועים במילים, כמו שאנחנו לא מבטאים נכון. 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 גם בזה אנחנו כילדים קטנים. נכון? נכון. גם את התפילה. נכון. זה כמו בדיוק שעשוע. כמו התינוק הקטן שמדבר ואבא מבין מה הוא רוצה. נכון? נכון. נכון. וכך ישראל יקרים בעיניו, כשמדברים ומסיחים צורכיהם לפניו ונקראים ילד שעשועים. ואין שם מה שכתוב שם על סיום המקרא, כי מדי דברי בו מובן שם עוצם יקרת הדיבור. שרק הבן אדם מדבר, כבר קדוש ברוך הוא משתעשע בדיבורים שלנו. ואי אפשר לבאר בכתב בפרט, כי מוסר כתב זה נחוץ מאוד. והכרח לקצר, מאיליכם תבינו רמזים מזה, להתחזק בדיבור והשיחה בינו לבין קונו בכל עת,
איך שתוכלו, בוודאי טוב יותר לדבר בפירוש דיבורים שלמים. ודאי שהתכלית זה לזכור לדבר כמו שצריך, לבטא את הרצונות בצורה ברורה, בצורה מבוארת, עם הרבה רגש, עם הרבה התעוררות. אבל החיזוק, אומר רבי נתן, גם כשאינם יכולים לדבר איתם, צריך לדעת שאף על פי כן יקר בעיניו יתברך הדיבור שקורין פייסטן, כמו ילד שעשויים שהוא בן 2-3 שנים, והבין היטב לקיים כל זאת בפשיטות, כי הוא חייכם לנצח. יהודי שמתחי ככה, מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בין כשהולך לו ובין כשלא כל כך הולך, אלא זה יוצא מגומגם, אבל הוא מתמיד בדבר, ודאי יזכה בעזר לנצח נצחים. והבין היטב לקיים כל זאת בפשיטות, כי הוא חייכם לנצח. כי אפשר לעבור זה העולם בשלום, כי אם על ידי זה שכתבנו כאן, כי אין כוחנו אלא בפה. יהודי צריך לדעת, אומר רבי נתן, אין לך אפשרות לעבור את העולם הזה בשלום, רק על ידי העצה של ההתבודדות, של שיחה בינו לבין קונו, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. וגם אם הדיבור יוצא מגומגם, גם אם הדיבורים יוצאים לא ברורים ומובנים, ואתה לא מבין בעצמך כל כך מה שאתה בעצמך אמרת, אף על פי כן תדע לך שזאת העצה, והקדוש ברוך הוא מבין מה אתה רוצה, והקדוש ברוך הוא רואה את נקודת הלב שלך, הוא רואה מה הלב שלך רוצה. לכן גם בתפילת 18 אנחנו אומרים, לפעמים לא אומרים, אנחנו אומרים בברכה שמה קולנו השם אלוקנו. למה אומרים שמה קולנו? אז כתוב במפרשים שהכוונה, כוונה אין לנו. מה יש? ואפילו מה שאמרנו אנחנו לא זוכרים לשמוע. אבל כל אמרנו. אומרים לקדוש ברוך הוא, שמע קולנו, קח את הקול שלנו, ואתה יודע מה הפירוש. אנחנו לא כל כך יודעים, כי אנחנו לא היינו פה בדיוק. ושמע קולנו, באותו זמן היינו אי שם בקצר. שמע קולנו, קח את הקול. ואתה כבר יודע את הכוונות, ואתה יודע את הרצון שבלב. אתה תכניס שם את הרצונות, את הכוונות, את ההתעוררויות, הכיסופים. אתה תהפוך את זה לתפילה כמו שצריך. וזאת ההיצעה שלנו, לעבור את העולם הזה בשלום. והשם ישמח לבבכם, ותזכו לקבל חג הפסח הקדוש הבא לנו לטובה, בקדושה ובקשרות ובשמחה רבה. דברי הכותב בנחיצה, נתן מברסלב. מתי היה השקיעה? 49. בסדר, אנחנו נעצור פה, כיוון שמכתב הבא הוא ארוך, וכדאי לקרוא אותו בפעם אחת, אז...